היום יום שני ט"ו באלול 23 באוגוסט, למניינם חדשות צופיה, הכותרות. לוחם צה"ל התמוטט במהלך פעילות גופנית, מצבו אנוש. 670 חולי קורונה במצב קשה, שיא בשיעור החיוביים בגל הנוכחי. קבינט הקורונה אישר, שנת הלימודים תיפתח בראשון בספטמבר. והממשלה אישרה את חוק הגיוס, גיל הפטור ירד ל-21. שלום רב לכם. לוחם צה"ל התמוטט הלילה במהלך פעילות גופנית בבסיס צה"ל בדרום הארץ. כך הותר הבוקר לפרסום. הלוחם קיבל טיפול רפואי ראשוני במקום ופונה במסוק להמשך קבלת טיפול רפואי בבית החולים. מצבו מוגדר אנוש. דובר צה"ל הוסיף כי הודעה נמסרה לבני משפחתו של הלוחם וכי נסיבות האירוע נבדקות. משרד הבריאות התקן הבוקר כי אתמול הבחנו 6,467 בני אדם כמאומתים לנגיף הקורונה, כ-105,000 בדיקות פונחו ושיעור הבדיקות החיוביות רשם עלייה ל-6.31%, השיעור הגבוה ביותר בגל התחלואה הנוכחי. 67,801 בני אדם מוגדרים כחולים פעילים, מתוכם 1,142 מאושפזים בבתי חולים ברחבי הארץ. מספר החולים שמצבם מוגדר קשה עלה ל-670, ביניהם 108 מונשמים. מספר החולים שמצבם מוגדר קריטי עלה ל-162. אתמול נפטרו 16 חולים כתוצאה מסיבוכי הנגיף, לאחר שבסוף השבוע נפטרו 41 בני אדם. מתחילת החודש נפטרו 354 בני אדם, ומניין הנפטרים מפרוץ המגפה, כאן בישראל, עומד על 6,830 בני אדם. ובתוך כך, קבינט הקורונה אישר הלילה את המתווה לפתיחת שנת הלימודים. על פי החלטה, בערים שאינם אדומות, שנת הלימודים תיפתח כסדרה, ובאופן מלא, ביום רביעי הבא, הראשון בספטמבר, בבתי הספר היסודיים והעל יסודיים. בערים אדומות, לימודים פרונטליים בבתי הספר בכיתות ח' עד י"ב יתאפשרו רק בכיתות בהן היקף התלמידים המחוסנים הינו מעל 70%, בכיתות בהן רף ההתחסנות נמוך מ-70%, יתבצעו הלימודים בלמידה מקוונת מהבית. רף ההתחסנות יכלול תלמידים מחוסנים, מחלימים ומי שקיבלו תשובה חיובית בבדיקה סרולוגית. למרות התנגדותה של שרת החינוך יפעת שאשא ביטון, הוחלט כי התלמידים יחוסנו בשטח בתי הספר בשעות הלימודים, בכפוף לאישור ההורים. ביום פתיחת שנת הלימודים ידרשו תלמידים עד גיל 12 להציג אישור הורים לביצוע בדיקת קורונה מהירה, אנטיגן, שתוצאתה שלילית. הממשלה אישרה את הצעת ראש הממשלה נפתלי בנט, שר הביטחון בני גנץ ושר האוצר אביגדור ליברמן להורדת גיל הפטור משירות בצה"ל עבור צעירים בחברה החרדית לגיל 21. על פי עקרונות המתווה שאושר, גיל הפטור ירד באופן מיידי לגיל 21 למשך השנתיים הקרובות. כעבור 24 חודשים הוא יעלה לגיל 22 וכעבור שנה הוא יעלה לגיל 23. במקביל, גם כאשר יועלה גיל הפטור לגיל 22 ו-23, יוכל צעיר חרדי להשתחרר משירות חובה בצה"ל כבר בגיל 21, ואם מצטרף לשוק התעסוקה, על ידי ביצוע מסלול הכשרה מקצועית או הכשרה לפעילות ביטחונית חירום או הצלה. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה ליום זה. נשוב בעזרת השם גם מחר לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. ממני ומצוות המהדורה, עוז כהן וגבי שניידר, נאחל לכם ערב טוב ובשורות טובות.